גברתי היושבת-ראש, אדוני ראש הממשלה, חברי הממשלה, חברי הכנסת, חיילי צה"ל שאיתנו, אנחנו עוברים ימים קשים של שכול ויגון, של סבל והקרבה, של הרס וחורבן, אבל גם ימים של רוח גדולה שמפעמת בלב העם ומאחדת אותו. לב כולנו החסיר פעימה כשחיילינו יצאו לקרב כדי להגן עלינו, ולב כולנו דואב על שבר משפחות החיילים שנפלו והאזרחים שנפלו בערים, משפחות שאיבדו את בניהם ויקיריהם. כולנו כואבים את היגון, כולנו מתפללים לשלום פצועינו, כולנו מייחלים להשבת הביתה בשלום של חיילינו החטופים אלדד רגב, אהוד גולדווסר וגלעד שליט.